העובדה שלא הצליחה להתברג בפלייאוף העליון, אך יחד עם זאת, רעננה לא תרצה לקלקל אונצי מבחינתה, מבחינת מאמנה חיים סילבס. באשדוד שני שינויים, ירו בלו ועלי אבו בקרי, במקומם של אור אמברום וטום מונד, ואילו ברעננה יניב לוי וסניר שוקר, ואבנס קנגווה במקומם של יקיר שינה, סער בן בנשתי ושובל גוזדן. על פי הערכתי, אני נמצא היום במשחק עם כמות האוהדים המעטה ביותר העונה בכדורגל הישראלי. אלי בבייב, קרן לרעננה. בבייב, מתקדם, מכניס את הכדור, נגיחה, הכדור מגיע, הנה 1-0! טוני נאוואקמה! כולם הסתכלו, מקבל כדור, איזו מתנה! הכי קל, מכדרי פנימה לרשת של אופיר מרציאנו, גם הקהל של רעננה וגם הקהל של אורני אשדוד, כולם חוגגים! ניר שוקר, זוכה בכדור הזה, רץ לפינה, עדיין שוקר. גיא ליפקה, מה צריך לעשות? ליפקה מכניס את הכדור לנאוואקמה, זה יכול להיות מסוכן, נאוואקמה מוריד, והנה, 2-0! אבנס, קנגווה! כולם מסתכלים, איפה הכדור? באיזה ראש יונחת? 2-0, ומזה אשדוד, בספק אם תחזור בכלל. קנגווה. נותן את הכדור נאוואקמה, יכול להיות מסוכן מאוד, נאוואקמה, מה עושה? ילך לבד, נאוואקמה, נאוואקמה, הם יבעה, זה מה שעושה, הכדור בפנים! טוני נאוואקמה! לא התרגש מי הפיתי, משחרר את הכדור חזק בדרך, פוגע, גוף של שחקנה של אשדוד, וקובר את החלומות של מיקסמך אשדוד, או הפועל אשדוד, מה שתרצו. לאן זה הולך עכשיו? בבייב עם קרן גבוה, גבוה, והנה הגול! 4-0! שובל גוזדן שם את הראש, והכדור המדויק של אלי בבייב, נובח פנימה, לפינה! 4-0! תמסה, הפועל רעננה תמסה את תמסה מחשדות, והנה שלקראת הסיום! שנועל את המשחק הזה, הפועל רעננה מביסה את מימסה מחשדוד, או הפועל אשדוד, נאוואקמה עם צמד נפלא, קנגווה ושובל גוזלן, שולחים את ניר קלינגר, כנראה הביתה אחרי המשחק הזה. ג'קי בן זקן אוסף את כל השחקנים באמצע, מחבק אותם, מעניין מאוד מה ג'קי בן זקן אומר לשחקנים שלו,